למה כולם כל כך שמחים? מה מיוחד כל כך באומן? למה כולם משתוללים ומעיפים ידיים עד למעלה? נח נחמן נחמן מאומן, נחמן קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופע, כובש וגם נובע, עלינו על הגל גל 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 גל. כולם ידיים באוויר, זה גאולה כל מה שקורה פה. כולם חוגגים ואוהבים, את כל מה שצריך אתה מוצא פה. נחמן מאומן, נחמן קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופע, כובש וגם נובע, עלינו על הגל גל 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופע, כובש וגם נובע, עלינו על הגל גל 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופע, כובש וגם נובע, עלינו על הגל גל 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופע, כובש וגם נובע, עלינו על הגל גל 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 גל. נו, בשעה טובה, יש לכם אירוע. רוצים שהוא יהיה קצת שונה מהרגיל? אפשר תמיד להזמין את הנחמנים 050-4100-536, רק בשמחות. נח